היי, קוראים לי זוהר נחמיאס אוחיון ואני אימא לשלושה קטנטנים. זה נועמי כואלי, מלך הגדול שלי, הוא בן 4.5. ויש לי את יונתן האמצעי, בן 2.5, ואריאל שהיא אוטוטו בת שנה. חברות שלי אומרות שאני חולת ניקיון. זה נכון שאני מאוד מאוד אוהבת את הסדר שלי ואת הניקיון שלי, אני מנקה לפחות פעמיים ביום. אני תמיד קונה את המוצרי ניקוי הכי חזקים והכי טובים, והשואב אבק שלי זה של דייסון כמובן. הוא פשוט החבר הכי טוב שלי. הוא עוזר לי בצורה פשוט מדהימה עם כל ההתעסקות עם הבית. כל פירור הכי קטן שנופל, אני פשוט תופסת את השואב בשליפה מהירה, מעבירה ככה שאיבה זריזה. אריאלי שלי עכשיו, שהיא בסך הכל אוטוטו בת שנה, היא פשוט זוחלת לי בכל הבית. וכל דבר הכי קטן שהיא פוגשת ברצפה, היא ישר מכניסה לפה. ככה שאני לוקחת את השואב, מעבירה שאיבה לפני שאני מניחה אותה לרצפה, מוודא שאין שום דבר קטן שיכולה להכניס לפה, ואז אני יכולה להניח אותה ברוגע, שתטייל לה ככה בכיף שלה בכל הבית. בערב, אחרי שמסדרים, שהילדים כבר הולכים לישון, יש לי את הזמן שלי ככה ברוגע להעביר את השואב בצורה הרבה יותר יסודית, הוא מספיק לי לשעה עבודה שזה המון זמן. ואני מסוג אנשים שאוהבת ללכת לישון כשכל הבית ישן איתי. זה משאיר אותי יותר רגועה, נכון?